מי זה? שרון! חמוד, זאת אמא של שרון, מי זה? שרון! חמוד, שרון! זאת אמא של שרון, מי זה? שרון! אמא של שרון, מי זה? שרון! ילד, שרון! ילד, אתה שומע אותי? זאת אמא של שרון. שרון! חמוד, שרון! תגיד לי, אתה בכיתה טיפולית? מה נסגר? שרון! חמוד, שרון! זאת אמא של שרון, מי זה? שרון! ילד, שרון! נו, מה זה הדבר הזה עכשיו? שרון! תגיד לי, אתה צולע במוח? מה נסגר? שרון! חמוד, זאת אמא של שרון. מי זה? אמא של שרון. שרון! ילד, ילד, מי זה? חמוד, זאת אמא של שרון. שרון! מי זה? זאת אמא של שרון. שרון! מי זה? עכשיו אני אגיד לך. אמא של שרון, מה המשל? בסדר, מי זה? מה המשל? בסדר, מי זה? זה מני! מני, מה שלומך? זה מני! מני, מה שלומך? זה מני! שמעתי חמוד, מה שלומך? זה מני! מה שלומך, זה מני? מני! שמעתי, מני. שרון! מני, זה מני! מני, זה שמעתי. מני! מני, זה מני. תחנק, שמעתי. זה מני! שמעתי. מה המשל? חבת עמק. זה מני! שמעתי, מה תמות. המשל? ילד זבל. איפה זה? מני, תגיד לי, אתה נורמלי? זה צהריים, מה אתה צורח לי פה? סליחה. איפה זה? אתה